ברוכים הבאים לחוות הסוסים נוף המדבר ביישוב ענתות ליד ירושלים. החווה מתמחה ברכיבה טיפולית ורכיבה ספורטיבית לילדים, בני נוער ומבוגרים. שלום לכולם, אני כאן בחוות סוסים באלמון ענתות. איך הגעת לעסק כזה ומה גרם לך לפתוח דברים כאלו כאן? זה סיפור ארוך, מפני שאני הגעתי לזה כבר לפני 35 שנה. פעם ראשונה שהיה לי סוס היה ב-1986. וואלה. 3 שנים אחרי שבאתי להתיישב פה, דובב היה בן 6 כשבאנו לגור פה. ילד קטן לגמרי. תינוק לגמרי, ואהבתי סוסים מהילדות, ובעיקר בקיבוץ, הייתי בקיבוץ כשהייתי נער, והם גידלו סוסים ומאוד מאוד אהבתי להיות שם בעורבה. האמת שלא נתנו לי לרכב, אבל היה לי קשר מאוד מאוד מיוחד לסוסים, וגם בגלל המערבונים שפעם הייתי קורא. היו ספרים של מערבונים על המערב הפרוע, ומאוד מאוד אהבתי את זה. ואתה זוכר מתי השגת את הסוס ראשון או סוסים ראשונים? איזושהי תקופה בדיוק, איזושהי סיבות? בטח, 1986 קניתי את הסוס הראשון. הוא היה פה בשטח הזה, בניתי עורבה מצחיקה, וזה היה הפעם הראשונה. זה יופי. כמה סוסים יש לכם היום בעורבה? היום יש לנו 6 סוסים, סייחה אחת שנולדה פה לפני 10 חודשים, ועוד 5 סוסים שהם עובדים ברכיבה טיפולית וברכיבה במגרש עם ילדים, המון ילדים, גם 3 מבוגרים, אבל בעיקר ילדים. וזה עסק לא קל, צריך הרבה להשקיע, צריך לעבוד. איך אתה מתמודד עם זה? הנשמה שלי פה. איזה יופי. אני מתמודד עם זה פה כי אני מאוד מאוד אוהב את זה, ורק שתבין, אני כל החיים שלי הייתי מורה. 43 שנים הייתי מורה וסגן מנהל בבית ספר תיכון. הייתי מתחיל... זה ניסיון עם תקשורת עם ילדים. זה דווקא פה פחות בא לידי ביטוי, כי נתתי את הספייס למיכל ולדובב, אבל בעבודה היומיומית בבית ספר הייתי מתחיל את היום שלי פה בשעה 6 בבוקר, רץ לעבודה, חוזר אחרי צהריים, עובד פה שנים על גבי שנים. גם את זה החזקתי וגם כמובן את 8 שעות בעבודה. ואם יש לך כמה סוסים, אז צריך לסרוק אותם, צריך לטפל בהם, לנקות בהם. ואנחנו עושים את העבודה. רוב הפעולות אתם עצמם עושים. כל המשפחה פה נרתמת. אתה רואה, הנכדה שלי, החמודה הזאת, שירי, עובדת. הנכדה הגדולה יותר עובדת. מיכל ודובב משקיעים את כל הנשמה שלהם פה. אוכל מיוחד שסוסים אוהבים, או שזה לא משנה? כן, הם מאוד מאוד אוהבים תערובת. החלבון שלהם ניתן להם מהתערובת הזאת, וגם הם אוהבים מאוד חציר, הם אוהבים מאוד ירק, אבל אנחנו נמצאים באזור מדברי, אין לנו ירק פה. אנחנו קונים חציר מוכן שמספיק לנו לשנה שלמה. אז פעם בשנה, דווקא לפני חודש. תודה, אני מאוד מודה לך, ואני רוצה שתצליחו פה. תודה רבה. תמשיכו בחוות סוסים שלכם. תודה רבה. וזו עבודה מאוד חשובה. אנחנו אוהבים אתכם, את חוות הסוסים. טוב שיש מקום כזה, ומאוד נעים
לי היום להיות אצלכם פה, כאן. ואתה לא יודע שהכל אני בניתי בידיים שלי. אין פה אנשי מקצוע, הכל בידיים שלי. הנגרות והבניין והכל. כן. ככה צריך להיות במדבר. תודה רבה. תודה. תודה. שלום דובב, מה שלומך? שלום פאבל, תודה, מה שלומך? בסדר גמור. ואנחנו בחורבה שלכם, נכון? כן, בעורבה. ואני כבר מכיר את החץ. זה חץ. וזה מי זה? זה ברכה. וואלה, איזה יופי, שלום. כן, מה העניינים? סוסים הם מאוד חברותיים. אוהבים וזה אנשים. מקום קבוע שהם עומדים, חיים בלילה גם ביום, לפני כאילו... כן, השגרה של הסוס במשך היממה היא מורכבת משלושה חלקים. חלק הלילה, בלילה הם פה, בעורבות. בבוקר, בשעות הבוקר, יש להם חצר גדולה, ששם הם עומדים משוחררים. זה מאוד חשוב שסוסים יוכלו להיפגש. יש תקשורת ביניהם. המון תקשורת. זה חיה של עדר. גם בטבע וגם בשבי, סוס חייב להיות בעדר. סוס לבד זה לא טוב. כן, זה לא טוב להם. חברתית הם צריכים להיפגש. ובאופן טבעי נמשכנו לפה כי אבא שלי יצא לפנס. אז הוא קנה סוסה פונית. ואמרנו, טוב, אז נרכב על הסוסה הפונית. ואז הוא קנה את הסוסה הזאת. קנדי? אז קנדי הגיע לפה באותו זמן. והיו פה, חץ היה פה וברכה היה פה. אז פתאום נהיו פה 4 סוסים. אז אמרנו, טוב, יש 4 סוסים, הילדות רוכבות. אז אתם עוזרים לאבא, יש לכם תקשורת עם ילדים מקומיים, ומי יותר רוכב, בנות או בנים? תראה, רכיבה טיפולית היא לא מגדרית. אוקיי. והיום הנושא של רכיבה טיפולית הוא הנושא היותר בולט ברכיבה בישראל ובעולם. רכיבה ספורטיבית, אנגלית שאנחנו מלמדים פה, היא שווה בין בנים לבנות, הם מתחרים ביחד באולימפיאדה. כי זה לא עניין של כוח, של מסת שריר. זה עניין טכני-אומנותי ותקשורתי. רכיבה על סוס זה תקשורת עם הסוס, טכניקה ואומנות. זה שילוב 3 הדברים האלה. ולכן אין הבדלה. עכשיו, פה מי שמגיע בדרך כלל לרכב, ושוב, אמרתי, ברכיבה טיפולית בכל העולם, זה אנשים, בעיקר ילדים שצריכים חיזוק בתחום מסוים בחיים שלהם. זה יכול להיות בתחום הדימוי העצמי שלהם, זה יכול להיות בנושא תקשורת שלהם עם הסביבה או עם ילדים אחרים, זה יכול להיות ילדים שקשה להם ללמוד בבית ספר, אז הם באים לפה, כי פה יש להם יכולת להתבטא בצורה יותר טובה. אז זה מה שאנחנו עושים, והילדים באמת הם גם בנות וגם בנים בכל הגילאים, ויש לנו אפילו מבוגרים שבאים לרכיבה טיפולית, ויש לנו גם אנשים שבאים בשביל הספורט. אנחנו בעיקר, חשוב לנו להיות חווה קטנה, קהילתית, שמחברת את הקהילה ביחד, ומחברת את הקהילה אלינו, ולמה שאנחנו יודעים להציע פה, לנוף, לאווירה, הרבה חום ואהבה שאנחנו משקיעים ברוכבים שלנו, ובזה אנחנו טובים כרגע, ואנחנו רוצים גם לפתח את החווה לתחום התיירות, כלומר, לאפשר לאנשים שרוצים לטייל במעיין, ביקב, ולעשות איזה פעילויות פה באזור, לעשות ביקור אצלנו, ארוחה אצלנו, אולי ערב אצלנו, כל מיני דברים, אז אנחנו גם מפתחים את התחום הזה עכשיו. כל הכבוד, אני מאוד מודה לך. שלום מיכל, מה שלומך? שלום פאבל. מה העניינים? הכל בסדר. במשך השנים החווה הזו הייתה תחביב משפחתי של שמשון בעיקר ומעט שלנו, ועכשיו זה הפך להיות תחום משמעותי וחשוב
למשפחה. ואת ממשיכה פה עבודה שאת אוהבת, עסק שאת אוהבת, וגם יש לכם כאן תקשורת עם ילדים מקומיים, נכון? נכון. בעצם התפקיד שלי בחוות הסוסים הוא לקבל את הרוכבים, לקבל את ההורים שלהם. כשיש שיעורי רכיבה אחר הצהריים, אז אני נמצאת פה לראות שהכל בסדר, שמדריכי הרכיבה יכולים לעבוד בראש שקט, שהילדים מגיעים בזמן, ששמים קסדה בזמן, נכנסים למגרש הרכיבה, ושהכל ככה מתנהל כמו שצריך. גם נכדה שלנו מגיע אליכם. את הנכדה המתוקה שלכם אני מקבלת גם כן, והכל באווירה נעימה וטובה. זה חלק מהתפקיד שלי פה. כשאני הגעתי לכאן, אני באמת הרגשתי שהאווירה פה מאוד חברותית, ביתית כזאת, שכל ילד יודע אחד לשני, מאוד מתלהבים, ויש לכם מדריכים טובים, נכון? כמה מדריכים יש לכם כרגע? יש פה 3 מדריכי רכיבה, מאוד מקצועיים, מהשורה הראשונה, מדריכים בוגרים, בכירים, הם בתחום המקצועי, עושים עבודה נהדרת, ואני בתחום הקהילתי, בתחום הרגשי, כשמגיע ילד ואין לו סבלנות לחכות, והוא רוצה כבר ללכת לסוסים, אז אני ככה מקבלת. הוא חושב שהוא כבר רוכב מצוין, מקצועי. כן, ומתי תורי, ומתי אני. אז התפקיד שלי פה זה באמת לראות שהדברים מתנהלים בצורה נעימה, וכל ילד מקבל את המענה הרגשי שלו, וההורים שלו מרגישים פה בנוח, כדי שבעצם כל הדבר הזה יפעל בהרמוניה. אני חושב שיש איזושהי תעסוקה טובה לילדים, כי באמת יש פה לנו יישוב מאוד קטנה, אין כל כך הרבה פה בידוד או משהו. יש חוגים, כל מיני, אבל זה טבע, זה טבעי, סוסים. נכון. נכון שזה חשוב לילד שיש דבר כזה כאן ביישוב. נכון, החווה השנה, בשנה האחרונה, הפכה להיות כמו אבן שואבת להרבה ילדים ומשפחות ונוער, שמגיע הנה אחר הצהריים, אם בשביל לרכב, אם בשביל להביא לסוסים תפוח, קליפת אבטיח, גזר, לראות מה שלום הסוסים, לראות מה שלום הכלבים, לבלות כאן, לאכול ארטיק, לקנות גבינה טובה. באמת האווירה בחווה זה התרומה שלנו לקהילה. כל הכבוד לכם. גם שמעתי שבזמן האחרון יש לכם כל מיני גבינות כאן, מה שהבנתי מחבריו של דובב. נכון. שתספרי כמה מילים על מה הקטע של החברים שלכם ומאיפה גבינות המצוינות האלה. בזמן האחרון הגיעו אלינו חברים מחוות הרועה העברי שנמצאים באזור מישור אדומים בגבעות. יש שם חווה של נוער שמתעסק בסדנאות שהמטרה שלהם היא בעצם סוג של שיקום, סוג של תעסוקה לנוער שהוא אולי נפלט מהמערכת הרגילה, מבית הספר, מהמסגרת הקונבנציונלית, ושם הם עושים כל מיני סדנאות, יש להם סדנה של בית בד, מכינים שם שמן זית, מכינים גבינות, יש להם כל מיני תחומי תעסוקה, סוסים, עיזים, שהם מטפלים, ואנחנו שמחנו לקבל תוצרת שלהם. למעשה הנערים מוכרים את התוצרת שלהם, שהיא תוצרת איכותית ממדרגה ראשונה. אני גם טעמתי כבר פעמיים, זה מצוין, זה גבינות טובות, כל הכבוד להם. זה פרויקט מאוד מעניין, מרגש, והמטרה שלו היא חינוכית, קהילתית, ואנחנו שמחים לתרום את התרומה שלנו. כל הכבוד, זה פשוט כל הכבוד לכם. זה הזדמנות בשבילנו. אני מאוד מודה לכם, ותודה רבה על האירוח הזה, ונהנינו מצוין. עכשיו אנחנו גם נסתובב, נראה את הסוסים והשדה שלכם והכל. תודה רבה. ברוכים הבאים. תודה רבה. לתקשורת עם בעלי החיים המדהימים האלו, הסוסים, יש השפעה לא רק על המצב הגופני, אלא גם על המצב הנפשי של האדם. ישנן תוכניות טיפולי למבוגרים, כמו כן מומחים פיתחו תוכניות מיוחדות עם תרגילים מיוחדים לילדים. לאחר מספר מפגשים בלבד ניתן לראות שינויים משמעותיים בהתנהגות הילד,
ילדים סגורים משתחררים, והדימוי העצמי שלהם מתחזק. כאשר ילד שולט בחיה הגדולה וחזקה הזו בהצלחה, כמובן שביטחון עצמי שלו גובר. הפחדים חולפים, כישורי הדיבור משתפרים, תקשורת עם הסוסים פותחת צוהר לעולם חדש ומופלא, וחייו של הילד נצבעים בצבעים עזים. הנה אווירה ידידותית וביתית כל כך בחווה קטנה נוף המדבר. אנו מאחלים לבעליו בהצלחה, סבלנות ושגשוג. ולכם צופים יקרים, אנו שולחים ברכות חמות מהמדבר עם משאלות בריאות ומצב רוח טוב.